אז עכשיו עם כל הכלים שקיבלנו, אנחנו לפעמים תופסים את הראש ואומרים כאילו, וואו, איזה מדהים, כמה הכל פתאום קל יותר, כמה אנחנו עובדים פחות קשה ומקבלים תוצאות יותר טובות, יותר גדולות. אני אורטל. אני יונתן, והעסק שלנו הוא נקרא שביל הזכויות, מומחים לזכויות רפואיות. אנחנו עוזרים לאנשים שחלו או נפגעו במהלך חייהם להתמודד מול הגופים המורכבים והבירוקרטיים של מדינת ישראל, ביטוח לאומי, משרד התחבורה וכו'. הסיבה שפנינו לווינרס זה כי ממש רצינו לקחת את הצעד הבא. זאת אומרת, הגענו למצב שאנחנו אמרנו, אוקיי, אנחנו כרגע בטופ שלנו מבחינת היכולת, בא לנו לשבור עוד איזושהי תקרת זכוכית, בא לנו להתקדם, בא לנו לעלות שלב. רצינו לעשות את זה בדרך נכונה, מדויקת, ולהימנע מנפילות שאנשים חוו. לווינרס בעצם הגענו אחרי שאפשר להגיד במרכאות נכוונו מיועצים כאלה ואחרים שהציגו את עצמם בצורה שהיא לא אמיתית. מהדריכה הראשונה במקום הרגשנו את האנרגיה, הרגשנו את המקצועיות והרגשנו את המשפחה. זה שמלווים ארגונים גדולים ואנשים גדולים זה חד משמעית נותן ביטחון, כי זה באמת אנשים עם חותמות, זה אנשים שאני יודעת שהם עשו את זה והם גם הצליחו בזה פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, ואנחנו רואים שהם גם מצליחים עם זה איתנו. אז ווינרס זה כמו שזה נשמע מבחינתי, מובילים אותך לניצחון בעזרת צוות שבאמת של מומחים. היופי בווינרס זה שלכל בן אדם יש את התחום פעילות שלו, בין אם זה שיווק, בין אם זה כספים, בין אם זה סרטונים, בין אם זה הייעוץ עצמו, כל דבר יש לו ממש מומחה. אתה עובר איזשהו מסלול שהוא מסלול של 360, אתה ממש מקיפים אותך מבחינת הכל, כל בן אדם בתחומו. כתוצאה מהתהליך שעברנו, באמת הגענו לאיזושהי נקודה, למקסימום תפוקה שאנחנו יכולים לתת. יצאנו למשרדים, יש לנו משרדים, גייסנו 2 אנשים, 2 עובדים חדשים. יש לנו תוכנית לגייס עוד מינימום 20 אנשי מחירות, יש לנו תוכנית שהיא הולכת להתפוצץ. אנחנו מתחילים להתנהל כמו חברה גדולה. אוקיי, תמיד היה לנו בוויז'ן שאנחנו חברה גדולה, אבל לא היה לנו באמת את הכלים ואת האמצעים להתנהג ככה. אז עכשיו עם כל הכלים שקיבלנו, אנחנו לפעמים תופסים את הראש ואומרים כאילו, וואו, איזה מדהים, כמה הכל פתאום קל יותר, כמה אנחנו עובדים פחות קשה ומקבלים תוצאות יותר טובות, יותר גדולות. אין מילים כאילו לתאר את זה, אנחנו בשוונג ואנחנו הולכים לעוף קדימה. כל צעד כזה שהוא כביכול קטן, אבל הוא בעצם מאוד מאוד גדול, כמו מעבר למשרדים, כמו התממשקות למערכת חדשה, הוא מקדם ברמות, וזה צעד שלא חשבנו שיקרה כל כך מהר עד שהגענו לווינרס. זה מה שחלמנו, ואנחנו, כשהגענו לחלום הזה, אנחנו כל יום חולמים קצת יותר.